שלום, אלית יצאו עם צ'יטוס קראנץ' שפוי, אז כבר טעמתי את הברביקיו, אני אשים לכם קישור לסרטון הזה, ועכשיו קניתי בטעם גבינה, אז בואו נראה איך הוא. מי שרוצה לקרוא פה, ניתם ונראה אם אני ארגיש בהבדל או לא, אז בואו נפתח אותו, אותו הריח. נראה קצת יותר כתום כזה מהרגיל. בוא ניתם. זה עדיין קרנצ'י ומרגישים את הגבינה. אני לא כל כך מרגישה הבדל בין האפוי לרגיל. ואהבתי מאוד טעים. טוב, אז זה הכל. מקווה שנהנתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!